הרי איך אנחנו מגדירים את המגבלה? איך אנחנו מגדירים את המגבלות? אנחנו מגדירים אותם כחולשות. ואיך הורגלנו להתייחס לחולשות בחיים שלנו? להתבייש, להסתיר, להדחיק ולהעמיד פנים שהם בכלל לא קיימים. ומה המחיר שאנחנו משלמים על ההסתרה הזאת ועל העמדת פנים הזאת? זה שמהבוקר עד הערב אנחנו מסתובבים עם משקולת מאוד מאוד כבדה וגדולה עלינו, של מסכות, של תחפושות, של הצורך שלנו להראות רק את הצד הזוהר והמוצלח ואת הצדדים ואת החלקים שלנו שאנחנו נורא נורא אוהבים ומקבלים. בזמן שאת כל החולשות שלנו, את החלקים שאנחנו לא אוהבים, את החלקים שאנחנו לא מקבלים בתוך עצמנו, אנחנו מניחים בצד ומשאירים אותם בצללים. עכשיו תחשבו מה זה צל. צל זה בדיוק המקומות והחלקים והתכונות שלנו שלא מקבלים מאיתנו תשומת לב. כי תשומת לב זה בדיוק האור שהחלקים האלה צריכים כדי שהם יפסיקו להיות צללים.